פעם היינו קשורים זה לזה כמו גלגלי שיניים. מחוברים על ידי חוק אחד, חוק של אהבה הדדית. וזה היה אושר אמיתי. אבל פתאום הכל השתנה. פתאום התעוררו בנו רצונות אגואיסטיים שהרסו את כל האושר הזה. וכך מצאנו את עצמנו בעולמנו החשוך, מנותקים מהמקור של האושר, ובכלל לא יודעים למה. התחלנו לחפש את האושר דרך ניצול ושליטה באחרים, וכך הגענו למצב של משבר גלובלי גדול ומקיף. אז עכשיו, אנשים בכל העולם מתחילים לנסות למצוא פתרון. מכל עבר נשמעים קולות של מנהיגים, כלכלנים, אנליסטים והוגי דעות. ובינתיים, המשבר כבר דופק בדלת של כל אחד ואחד. אבל דווקא בזמן כזה, אנחנו מתחילים לראות את הסיבה האמיתית למשבר. האגו שלנו. ולפתע, נזכרנו בכך שפעם, כשהיינו מחוברים, היינו מאושרים, וגילינו שיש מקום בו נוכל להתחבר מחדש. ממש בקרוב, בקונגרס הקבלה הבינלאומי בגני התערוכה בתל אביב, בין השני לרביעי לפברואר 2009. 6,000 איש הולכים להיות שם. אתם באים? אז אל תשכחו, בין השני לרביעי לפברואר 2009 בקונגרס הקבלה הבינלאומי, יש לנו הזדמנות להתחבר לטוב. לפרטים והרשמה כנסו לקאפ.co.il או חייגו ל-1-700-509-209.